יד שרה. כן. אחד הארגונים ההתנדבותיים הכי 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 שיש לנו בישראל. פעילים וחשובים. כן. אנחנו מבקשים לדבר עם מנכ"ל יד שרה, מוישי כהן. שלום מוישי. בוקר טוב. שלום וברכה, בוקר טוב לכולם. הצורך הרי עצום גם בשגרה. שגרה. ואז מגיע חירום כזה עם אלפים על אלפים של פצועים. איך נותנים מענה לכל השיטפון הזה? אתגר, זה אתגר, אבל אנחנו יודעים מה שאנחנו עושים טוב בשגרה, אנחנו עושים טוב בעזרת השם גם בחירום. אני רוצה קצת לספר ממש על השעות הראשונות. אפשר לומר שהשעות הראשונות של הטבח הנורא, אנחנו כבר קיבלנו את זה במוקד המצוקה שלנו, עובד 24/7, כבר קיבלנו פניות מהתושבים בדרום, שאמרו לנו משהו לא טוב קורה, נסו לאתר את הילדים שלנו, וכאן הצוותים שלנו נכנסו לפעולה מהירה, ולצערנו הרב, חלקם התנתקו מיד אחרי כמה שעות, ואחרי זה נודע לנו שנרצחו, וחלקם התחברו עד שמצאנו אותם. לשאלתכם, זה באמת אתגר. יד שרה יש לה מעטפת שלמה, שעוטפת את כל אותם חולים, קשישים, בכל רחבי הארץ. צריך לומר, אנחנו קיבלנו ממש, בעיצומה של שבת, בעיצומה של שמחת תורה, כבר התחלנו לקבל את המידע על האלפים הרבים שהגיעו לבתי חולים. ישר הבנו שהמשימה שלנו, כי בעוד כמה שעות, יום, יומיים, שלושה וחלקם קצת יותר, נתחיל לחלץ אותם מבתי חולים. אנשים לא יכולים להגיע הביתה ללא ציוד רפואי. יש לנו הרבה מאוד פצועי גפיים, פצועי גב, שזקוקים למיטה, למנוף הרמה, מיטת בית חולים, זה מיטה לכל דבר, כמו שאנחנו מכירים בבתי החולים. ציוד רפואי אורתופדי, אנחנו מקבלים הרבה מאוד פניות מחיילים. ממש לפני כמה דקות קיבלתי פנייה שאנחנו זקוקים לאיזשהו פריט מסוים, ללמעלה מ-80 חיילים, כי לכולם יש את אותו סוג פציעה, וחשוב לומר, יד שרה וצהל, יש לנו הסכם שיתוף פעולה של כל חייל, בכל סניף, מתי שהוא יגיע, הוא יקבל את כל מה שהוא צריך. עכשיו, חשוב להבין מה זה אומר. לצערנו, יש שם פציעות מסוגים שונים. המתנדבים הנפלאים שלנו בונים לכל חייל את הפריט שהוא צריך. אם זה יש לו בעיה ביד, אז צריך להתאים לו את המכשיר המסוים הזה. אם חלילה יש לו בעיה אחרת, בעיה נשימתית, אתה צריך לבנות לו איזושהי קורסה שיעזור לו לנשום. אבל מויש, מול הביקוש האדיר הזה שנולד, במידה מסוימת לא באבחה אחת, אבל במהלך 24 שעות ועוד ממשיך, של פצועי גפיים, נכון כשאמרת, הפגועי ירי, וגם, לא אמרנו, עקורים, פליטים מבתיהם, שחלקם יצאו פצועים, חלקם בלי התרופות שלהם. יש לכם את היכולת לענות אל הביקוש האדיר הזה? אז התשובה היא, אכן, יש לנו, קיבלנו, אפשר לומר, ממש תוך 24 שעות, 48 שעות, שחררו אלפים, פשוט השתחררו אלפי פצועים וחולים, והגיעו לכל סניפי, בעיקר בסניפי בתי החולים שלנו, וצריך לציין, בכל בתי החולים במדינת ישראל, יש סניפים של יד שרה, ששם יושבים מתנדבים, הביקושים הם גדולים מאוד. פתחנו מחסני חירום, נאלצנו, אין לנו ברירה, פתחנו את מחסני החירום. אנחנו יוצאים ממש בימים אלו לרכש נוסף, להביא הרבה מאוד, צריך להביא למדינת ישראל הרבה מאוד ציוד רפואי, כי בסוף העול הכבד שמונח על כתפינו היום, שכל חייל או אזרח שזקוק לציוד רפואי, אנחנו נוכל לתת לו את זה בצורה מהירה. בנוסף, כמו שציינת, יש אלפי אנשים שהגיעו למלונות, בתי מלון בים המלח, בירושלים, במרכז הארץ. האנשים הללו מחוברים לציוד רפואי. הם לא באו עם הציוד הרפואי. היינו צריכים לבנות להם את כל הבית חולים הביתי שיש להם בבתי המלון, בבתים של הילדים. יש לנו שירות הסעות, פינינו כמות גדולה מאוד של אנשים, נכים, מבוגרים, חלקם נכים קשים מאוד, שהם צריכים להוציא אותם ממחלקות גריאטריות באזורי לחימה למרכז הארץ. משהו יש לנו כל... מלון החלמה. אנחנו רוצים קודם כל להודות... עוד מילה. מה בבקשה, עוד משפט אחרון. ממש משפט חשוב לומר, יש לנו מלון החלמה בירושלים שכולו נגיש, מגיעים לשם מאות אנשים ש... נאלצו להתפנות לירושלים, ואני רוצה להודות לכם
ובאמת גם לעיגול לטובה, ולכל מי שפעל... לנו אתה לא צריך להודות התודות, מוישי, התודות כולן, אין לכם, בכל ימות השנה, בוודאי בימים כאלה, יד שרה, כל הכבוד, ותודה שדיברת איתנו. תודה רבה, תודה.